כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. למה נאמר דווקא השוחד? מהו השוחד? האם השוחד קשור לכסף? האם השוחד קשור לדיבור? למה דווקא עיני חכמים ולא אוזני חכמים? זו שאלה שהייתי שמח שהרב זיידי יענה לי עליה. שלום עליך, כבוד הרב. מה שלומך? תודה לשם, מה שלומך? שוחד, איי איי איי, לא פשוט. מספרים שהיה שופט, שכל פעם מי שרצה להסתדר איתו, היה לפני המשפט שם... מעטפה. לא נשמע. ואתה יודע, העסק סגור. היה מגיע הבית הכל ובמתיק שלו, הרבה של מעטפות. כל מי שמביא לו מעטפה, זכאי. יום אחד בא הביתה, פותח את המעטפות, 500 שקל, 100 דולר, 1,000 דולר, 500 דולר. פותח מעטפה אחת, אחת עבד עליו, ריקה. השופט אומר לאשתו, תראי איזה אנשים לא ישרים. אתה מבין? אנשים לא ישרים. השוחד יעבר עיני חכמים. פחד פחדים. מה כסף יכול לעשות לבן אדם? מה שוחד? זה לא דווקא דרך אגב דורון בכסף. זה בכל דבר שלא יהיה. אדם יכול לשחד בן אדם בעונאת דברים. למשל, אתה יודע דבר מעניין? סתם, הלכתי. אתה מוכר רכב. אוקיי. היום, נראה לי שראיתי אותך יחד עם ה-BMW החדשה שלך. כן, זה בדיוק היום קליתי אותה עם ה-1,000 דולר שזה, כאילו הבאתי לך את המעשר. יפה, יפה. זה בדיוק זה. שריטה. אתה רוצה למכור אותה. אתה הולך, קונה, שמעתי איזשהו כמין דבק כזה, שמן כזה, לא יודע מה, עושים ככה, ואז לא רואים את השריטה. כמה ימים זה כזה מטשטש, אתה מוכר את האוטו. זה הונאת דברים. זה סוג של שוחד, כי אתה הלכת שוחד זה הכוונה לא להיות אמיתי. התורה רוצה, תהיה ישר, תהיה אמיתי. אני נפגשתי בשידוכים, אשתי רצתה רק תימני. הייתי אמיתי, אמרתי לה, אני תימני. לא באתי, אני חצי, אני ככה, אני... גם לא רואים, כבוד הרב, אתה כולך כאילו משדר חייטובסקי. לא יאומן, לא יאומן. שוחד יעבר עיני חכמים. דורון, אני רוצה לספר לך סיפור מדהים. אתה תהנה. אני בטוח. אבל אני חושב שיש לו קליק מדהים, כי שאלת למה דווקא עיני חכמים. מה יכול להיות כתוב? יכול להיות אוזני חכמים או... אוזני חכמים. מה זה שוחד יעבר עיני חכמים? שמע סיפור מדהים. אני גר בבני ברק ברחוב חגי 10. אם פעם תזדמן לבני ברק, תרצה לשתות משהו או מה, תעלה לי הביתה, אל תדפוק. כשהתחילו את הבנייה, אני רואה טרקטור חורש את השטח. מסדר, מארגן. נפשי חשקה במקום, אני רוצה לגור פה. אני שואל את הטרקטוריסט, ארדי. ארדי, מי בונה פה? איזה קבלן? הוא אומר, לא, לא אומרים. למה לא אומרים? מה נסגר? הקבלן לא רוצה לספר עכשיו. למה? שדע דורון, קבלן שיש לו כסף, עשיר, הוא לא מוכר על הנייר. הוא מחכה שיהיה בנוי, מוכר בעוד 200,000 שקל. קבלן שאין לו כסף צריך למכור, העיקר, תקתק. קבלן זה עשיר, קבלן גדול, לא מוכר. אתה רוצה? יהיה שלט עוד שנה, עוד 200,000 שקל. אני רוצה לשלם פחות. גם אין לי. לא לי חברים כמוך, זה לא כל יום מתגלגל כזה דבר. איך אני מתקתק את העניין? אני הולך לקבלן. שלום איציק. מה נשמע, רב זוהי, מה שלומך? איציק, בוא, תפתח, תן לי דירה. אני איציק. תן לי דירה. אבל לי מה דירה? לא מוכר שמה. עוד שעה, תבוא עוד 3 שנים, שנה וחצי, שנתיים, נראה מתי נגמור. עכשיו זה זול, לא. איציק, לא הולך כלום. מה עושה יהודי שלא הולך לו? הולך לרב שלו. דורון, יש לי רב. תבוא איתי פעם, כדאי לך. רבי דוד אבו חצירה, היית אצלו פעם? בנהריה, בטח. ציני, היית? כן, זכיתי. זכיתי לראות את... היית אז יופי. לראות פניו. שמירת העיניים, פעם נדבר על זה. כוח גדול. שמור על העיניים. לא כל היום להסתכל לכל הכיוונים. יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך... אבל... שמירת העיניים. דורון, האדם הזה, כוח של שמירת העיניים. אני בא אליו, אני אומר לו, הרב, תעשה טובה. אני רוצה לקנות שטח. הקבלה לא מוכן למכור. תעשה משהו. פולסא דנורא, קמיה. חס ושלום. אני מתכוון לרעיון. מה עושים? אומר לי רבי דוד, תראה חכם עדיף מנביא. אומר לי רבי חיים, יש לך בבנק
100,000 שקל? אמרתי, לא יש לי, חסכתי, ואתה יודע. אומר לי, אבי חיים, קח את ה-100,000 שקל מזומנים, תוציא מהבנק, לך לקבלן, תן לו. אמרתי לו, הרב, הוא לא רוצה למכור. אבי חיים, מזל טוב, בשעה טובה ומוצלחת, הדירה שלך. טוב, הרב אומר, עושים, אין פה חמוץ. אני הולך לבנק, אני בבנק פועלי אגודת ישראל. סניף, מה זה מאכפתך? אני בבנק פועלי אגודת ישראל. לא כדאי להגיד דברים מזהים, כי אני... תוציאו לי 100,000 שקל. כדאי אומרת, כבוד הרב זעיד, לא מוציאים 100,000 שקל. כותבים צ'ק בנקאי 100,000 שקל. זה צ'ק בנקאי. לא רוצה, אני רוצה מזומן. אז אמרתי, לך למנהל, תקבל אישור, אני הולך למנהל. אמר לי, למה מזומן? אמרתי, ככה אני עושה כסף שלי. אני אשלם עמלות. אתה יודע, זה הרבה עמלה. חתם. באתי יום שישי, דרון. אני מוציא את הכסף. הפקידה אומרת לי, הרב זעיד, אני פעם אחרונה אומרת לך, כל הפקידים מסתכלים עליי, אל תעשה שטויות, לא מוציאים כסף מזומן. מה תסתובב? באתי עם תיק כזה, כמו של טיולים, שימי את הכסף, כאילו אני... יגנבו, יפרצו, יאבד, מה אתה עושה? שימי את הכסף. שילמתי, חתמתי, אני בא לקבלן יום שישי, הוא יושב במשרד, קורא עיתון. איציק, מה נשמע? מה באת? אני לא מוכר. אמרתי, בסדר, באתי לדבר איתך, עשו לדבר איתך כבר גם קטע, כמו דורוני, אתה סנוב, מה נסגר? באתי לדבר, מה נסגר? בוא, מה נשמע, איציק? יושב, אני פותח את התיק, אני לוקח את כל הכסף ואני זורק על השולחן. הוא מסתכל על הכסף, הוא אומר, מה הבאת הכסף? הוא לוקח חבילה של כסף, דורון, מתחיל לספור, טיק, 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 טיק. אני לא מוכר, אתה מבין? שם את החבילה. טיק, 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 אני לא אמכור עוד שנה, דבר איתי עוד שנה. מה אתה מתתי כסף בכלל? טיק, טיק, טיק. גמר את החבילה האחרונה, זרק אותה, עושה לי, אני לא מבין מה אתה רוצה, איזה קומה אתה רוצה? יש עם מי לדבר פתאום. באותו יום, שישי, חתמנו זיכרון דברים. כי השוחד יעבר, דורון. עיני חכמים. עיני חכמים. אז שאלה. ברגע שורה, נגמר הסיפור. אז שאלה, אם השוחד יעבר עיני חכמים, האם אין פה איזשהו מקום להגיד שזה גם איזשהו שוחד? לבוא ולהראות לבן אדם את הכסף מול הפנים? שאלה מצוינת. שוחד חיובי, שוחד שלילי. שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אז פה צריך לדעת שיש גדרים. בוודאי שאם אתה בא לקבלן, אתה מראה לו מזומנים, אז רק קוראים לו ככה חשק. הוא לא טיפש, אם הוא לא רוצה, אז הוא לא ימכור. אז אני לא עשיתי כאן איסור שאני באתי ועשיתי שוחד לעבר הלכה או לעבר משהו, ימכור דירות. רק שכנת הוא לא רוצה, אבל ברגע שאני איתה לראות את הדחיפה, אז הוא קצת השיקול שלו והבין, אני רוצה את זה. אבל התורה כשהיא מדברת על שוחד, זה שלקחת כסף ולעבר. אבל האמת לאמיתה שעומק שוחד יעבר עיני חכמים, דורון, שלא נסתנבר מכסף. אנחנו מסתנברים מכסף, לא עלינו, לא עלינו. אנחנו... עושים איזושהי עסקה, יכולים לעקוץ, יכולים פה, יכולים שם. כסף, אדם שוכח, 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 פתאום אין אלוקים. אין אלוקים, בגלל כמה שקלים, חס ושלום, חס ושלום, פתאום שוכח מהכל. ימכור את כל אשר יש לו, כדי להרוויח עוד כמה שקלים. יעבוד על ההוא, ישגר עליו, יעשה קומבינה, יעשה זה. כסף, שוחד, מעבר עיני חכמים. אנשים מחפשים כל היום קומבינות, כל היום כל מיני עניינים. אל תחפש. דורון, אני שואל אותך שאלה, עכשיו אני שואל אותך. אוקיי. אתמול. שלום הרב זעיד, שלום וברכה. אני עונה לטלפונים, צלצלים אליי. הרב, יש כאן כרטיס מועדון. שאלה, יפה, הלכתית. יש פה כרטיס מועדון. שלי. מותר לי לא להביא לחבר, אסור, זה רשום על שמי, ההנחה היא לי. אבל מותר לי לקנות שתיים, כאילו אני קונה לי ואחד אני אביא לחבר בזול. שאלה יפה. אני קונה לי! אבל זה גם חלק ממך, מה זה מגיע לך. אתה יכול לעשות את זה בשביל חבר שלך, יש פה גם איזשהו עניין של חסד, לא? אתה גם חוסך לחבר שלך, זה נראה לי רב החיובי על השלילי. רב החיובי? כן, רב החיובי. אז אני... צר לי להגיד לך שאני חולק עליך. אוקיי. קטונתי, מי אני שאחלוק עליך? אבל צר לי, זה שוחד. זה שקר, זה לא ישרות. כי אני שילמתי כרטיס מועדון לחברה, שילמתי על זה כסף בשבילי. החברה לא אומרת שחייב תקנה לכל העולם, שישלמו גם הם שקנו כרטיס מועדון. כזה אומר, עולה כסף, עולה דבר, החברה לא מסכימה לזה. אלא מה אתה עושה קומבינה? זה השוחד. בוא נעשה קומבינות, תקנה שתיים ותביא לי אחד. פחות 50 שקל. אבל החברה מפסידה מזה, היא לא מסכימה לזה. אלא מה? חוסר ישרות. זה לא חסד. זה בא עם חוסר ישרות. זה שוחד שיעבר עיני חכמים.
חזק, לא חשבתי על זה מהכיוון הזה. אם עכשיו נגיד אני יושב עם חברים, בסדר, עכשיו אני יש לי את הערכים שלי, אני רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא, 3 תפילות ביום, פתאום מגיע הזמן של מנחה, שזה הזמן שהכי מתפספס. יושב עם חברים, עניינים, צחוקים, אמר להם, טוב, תשמעו, אני צריך ללכת להתפלל מנחה, עזוב לך מהמנחה עכשיו, אחי, בוא, תשב איתנו. תשב, בוא תעשה לו כוס, עניינים וזה, ועניינים, והזמן עובר, וגם אסור להתפלל אם אתה שתית או משהו כזה, אם יש לך איזושהי השפעה חיצונית. האם זה גם נחשב איזשהו שוחד? האם זה גם נחשב איזושהי הונאה? כי אם נגיד אתה נמצא עכשיו כרגע בסביבה מסוימת, והסביבה הזאת היא לא תורמת לעבודת השם שלך, האם גם על ידי הדברים האלה זה נחשב שוחד? כי אתה גם רוצה להיות חלק מהכלל, אתה לא רוצה תמיד להיות נפרד מהכלל. ברור, ברור. תראה דורון, אמת לאמיתה שיש גם מושג כזה שאבא, רב, מביא לתלמיד, לבן, פרסים. אתה יכול להסתכל על זה כשוחד. אבל לא, אני חושב ששוחד, בקונטקסט שלו, כשאתה רוצה לעשות ממנו דברים טובים, בקטע של דבר טוב, לא, אתה לא מעבר את המשפט, אתה לא עושה כאן איזה דבר גרוע, אתה לא גונב, אתה לא... יש לפעמים חוסר ישרות מסוימת שהיא באה בשביל ליצור מצב נתון שהילד ילמד יותר טוב, אז אתה מביא לו כסף. זה לא שוחד, זה סוג של תגמול. אז יכול להיות שזה, הילד מרגיש את האמת, זה לא הכי אמיתי תמיד, אבל זה דבר שאין בו בעיה. כי אתה רוצה ליצור מצב אמיתי. שוחד זה שאתה רוצה ליצור מצב לא אמיתי, קומבינה ולהפוך אותה לרעה. זה בעיה גדולה מאוד. אתה יודע שאני רב של שכונה, פרדיס קץ. שכונה, אל תתעסק איתי. דורון, כשנכנסתי להיות הרב ולבשתי את המעיל הארוך הזה, ונהייתי רב, התמניתי על ידי הרב זמיר כהן, הרב עובדיה, כל גדולי ישראל שחשבו שאני ראוי, נראה לי שהם טועים, אבל חשבו כך. דורון, אני דווקא מסכים איתם. פה אני חולק על. איי, דורון המתוק. תקשיב, דורון. ניגשתי, תשמע סיפור, לבית כנסת ראשונה, גבאי, עשיר, בפני עצמו. שלום הרב זעיד, ברוך הבא, אתה הרב החדש, איזה זכות יש לנו, הרב יברך אותי, וטוב, אתה יודע, יוצרים קשר. הוא מוציא מהעתיק שלו חבילה של דולרים, היום כבר לא רואים את זה, אבל פעם זה היה עובד יפה. חבילה של דולרים ככה. אני לא יודע כמה היה שם, אבל היה זה 10-15 אלף דולר. אני אומר לך הרימה, עושה לי הרב, הרב החדש, שיהיה לך תפתח, אנחנו אוהבים אותך. זה לכבוד הרב. אוקיי. אני בשנייה תפסתי את עצמי ואמרתי, כי השוחד יעבר עיני חכמים. בואי נה, הוא שם לי 15 אלף דולר, מהיום אני לא יכול לדבר נגדו כלום. אני לא יכול לקלוט רב, כי אני נעול, הביא לי כסף. השם נתן לי כוחות, ברוך השם, תודה לבורא עולם. לקחתי, אמרתי לו, תשמע, אני אוהב אותך. וואו. אבל תעשה לי טובה, לא רוצה, כסף לא מדבר אליי. תן לי חברים טובים, דורון, תן לי אנשים שיהיו חברים שלי, שנשב איתם, נהנה איתם, דורון הזמין אותי לחוץ לארץ שבוע הבא לשבועיים. תן לי אנשים טובים. לא רוצה כסף. אבל תעשי טובה, רק לא. לא, אני לא, ניסיתי ככה. מה, רב, תעשי טובה. דורון, שבוע לאחר מכן בא אליי מישהו. למה אומר לי? אומר לי, הרב זייד, אתה רב חדש, אני רק מזהיר אותך מההוא. הוא מסריט אנשים, מביא להם כסף, ואחרי זה עושה להם צרות צרורות, הם בידיים שלו. אתה מבין? הייתי מוסרט שמה. אם הייתי לוקח את השוחד הזה, אחרי זה הייתי בידיים שלו, מה שהוא רוצה הוא יעשה איתי, הוא יגיד לי, אני לא יכול להגיד לא. תגיד לא, אני אפתח את הפה, מה היה? מוסרט. זה היה קלף. כי השוחד יעבר עיני חכמים. אל תתעסק בכסף, אל תתעסק בשוחד. אין, תהיה אמיתי וישר, תהיה נטול. כל מיני עניינים שיכולים לפתות אותך. זה בכל דבר בחיים, כל דבר בחיים. אדם צריך לדעת להיזהר מאנשים ומכסף שיכול לעבר אותו. אז בעצם השוחד הוא מתקשר לכל 5 החושים? האם זה גם מתקשר לשמיעה, ואולי העיני חכמים זה מרכז כאילו את גדול החושים? נפלא. כי עיוור משהו למת? יכול להיות דבר כזה? נפלא. לכל החושים. עיני חכמים זה בגלל ששוחד בדרך כלל זה כסף, אז הסברנו, עיני חכמים, אתה רואה את העניין משוחד. אבל תדע לך שגם בשמיעה, גם בכל דבר בעצם. השוחד הוא דבר, אדם יכול לשמוע דבר על בן אדם. יחצנות קוראים לזה היום. תשמע, ככה, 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 אה, אה, אה. כל לשון הרע,
מקורו כי השוחד יעבר. אדם שומע לשון הרע על מישהו, זה לא נכון בכלל, אבל זה כבר עיוור אותו, כי כבר הוא הולך לפגישה והוא שמע שהוא שקרן. זה לא טוב. שוחד יעבר עיני חכמים. הוא הולך לפגישה, הוא יודע שהוא, וואו, זה בכלל לא נכון, ממש זה נכון. אדם צריך להיות אמיתי. להיזהר, להיזהר, להיזהר. כל החיים שלנו כאן נטולים, נמצאים בתוך מצבים קשים מאוד, שמפתים את האדם לכאן ולכאן. זה יכול להיות בהמון המון סיטואציות. לבן הארמי היה עובד עבודה זרה. דוגמה, היה לוקח את הענף הזה ואומר, זה העבודה זרה שלי. היה מתמצא בטרפים בעיקר. בטרפים, כן, בצלמים, אני לא סתם, עבודה זרה אחת, כל דבר. היו כאלה שעובדים לאילן. לוקחים אילן, סוגרים אותו, זה העבודה זרה שלנו. זה השירות. שירות, יפה. זה, זאת אומרת, לבן היה לו עבודה זרה, היה לו בבית פסילים. מגיע אליעזר, עבד אברהם. מגיע לשם, כתוב שהוא ראה את השרשראות ואת הנזמים. והוא רץ אליו, רץ לקראתו. רץ אליו, אומר רשי, הוא רץ אליו, הלך, זרק את כל הפסלים. אל תדאג, ואנוכי פיניתי הבית. אני זרקתי את כל הפסלים. בוא תיכנס. הוא ידע שהוא לא ייכנס עם פסלים. זרק את כל מה שהוא מאמין בו. הוא ראה נזמים וזהב. פתאום אין אלוקים, אין שום דבר. פתאום לא קיים. אתה יודע כמה אומרים לי, הרב זעיד, האדם הזה, הרב, האמנתי בו, אדם ישר, אדם דתי, אדם ככה, אדם ככה. תראה, תראה בכסף מה הוא עשה לי. חייב לי כסף, לא מחזיר לי, עושה מיני צחוק. למה? כי השוחד יעבר. הכסף, הכסף, הכסף מעבר, מפחיד. צריך לזכור, הכסף הוא לא מטרה, הכסף הוא אמצעי לעבודת השם. הכסף הוא אמצעי כדי שיהיה לנו טוב בחיים. אבל תהיה ישר, תהיה אמיתי, שהוא לא ישתבש אותך לכל הכיוונים, כי אתה פשוט מאוד יכול למכור את כל הערכים שלך בשביל כמה שקלים. חזק וברוך. עכשיו אני יודע שהקדוש ברוך הוא גם יש לו הרבה עניין להיכנס שותף עם האדם בנכסים שלו, והוא השותף הכי טוב שיכול להיות. הוא לוקח לך רק 10%, וגם את ה-10% הזה אתה מחלק לדברים שממלאים לך את הנשמה. אז אולי על ידי זה שאני אתן מעשר, שאני אעשר את הכסף שלי, אולי הקדוש ברוך הוא יותר, כי הוא השותף שלי הרי, האם הוא יותר ישמור עליי בנושא הזה? זה בדיוק העניין. בגלל שהשוחד מעבר עיני חכמים, באו חז"ל ואמרו, תן מצוות צדקה עשירית, כדי שתדע שהכסף הוא לא שלך. הכסף הוא גם של עניים, גם של בורא עולם. ככה תנטרל את כי השוחד יעבר עיני חכמים. היום לא חיבקתי את הרב, איזה יופי, תודה רבה כבוד הרב. בהצלחה. איזה כיף, כל פעם תענוג. טוב, אז שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. בעזרת השם שנתחזק בעניין הזה ונדע להבדיל בין חסד של אמת לבין חסד שבנוי על שקר ורק מתחפש לאמת.